אחד הגורמים שהכי פוגעים במראה האסתטי שלנו בכל הגילאים היא מחלת האקנה שיכולה להיות ממושכת וקשה להתמודדות ולהסתרה. זה הזמן להכיר את החידושים המדעיים שיסייעו בפינת מדאור עם רונית שגב, ביולוגית וחוקרת עור ומנכ"לית ביופור. אז דבר ראשון, מה שלומך? איזה כיף שאת פה, התגעגענו. אז שתדעי לך שזו הפינה שאני הכי מחכה לה. זה נכון. רונית, אז מה בעצם שונה הטיפול היום באקנה ממה שידענו בעבר? שונה בהרבה ולטובה. אוקיי. אם פעם, למשל, בואו נדבר על קוסמטיקאיות. אם פעם הם הסתכלו על עצמן כמו על זוג ידיים, כן, שהתמקדו בניקוז, כמו שהלקוחות פעם היו קוראים לזה, פוצצו לנו את החדשקונים. אז היום הטיפול עבר מהידיים לראש. היום מי שמפוצץ את החדשקונים או מטפל בפצעים זה חומרים. חומרים חדשים, חומרים טובים, שהם בעצם הטיפול. הקוסמטיקאית כמובן מקבלת את המטופל, מאבחנת, מבינה מה יש לו, מתאימה לו את החומרים הנכונים, עוקבת כל הזמן, ממש מוניטורינג, ממש כל איזה שבועיים, שלושה, היא בודקת מה התקדם, מה השתפר, משנה את פרוטוקול הטיפול. לא בכל ביקור אצל הקוסמטיקאית בכלל יש טיפול, כן? טיפול במובן של לגעת בו. אז לפעמים כן ולפעמים לא, לפעמים זה רק לראות אותו ולשוחח ולשנות משהו, וכשהיא מטפלת, אז היא לא מפוצצת. נדיר שהיא תיגע בפצע או שניים, וכשיש קומדונים חייב להסיר אותם, אז היא כן מנקזת אותם, ובעיקר עושה את הטיפולים המתקדמים. היום משיגים אצל הקוסמטיקאיות תוצאות הרבה יותר מהירות וניכרות, וגם במקרים של אקנה מאוד קשה ומשמעותי. וזה נובע בעיקר מידע חדש, שקודם לא היה בשוק והוא קיים היום, וכתוצאה גם ממוצרים יותר חכמים וחדשים שקיימים היום בשוק. אחד המוצרים החכמים החדשים הוא למשל פילינג חומצה הזלייט לקליניקה הקוסמטית. אז חומצה הזלייט זה מרכיב טלנט נקרא לו, כי הוא מטפל גם לא רק בסימפטומים, אלא בשורש הבעיה של האקנה. ועושים, זה פילינג אגב שמאוד מבוסס במחקרים קליניים, רופאים עושים אותו, יש אותו היום במכוני קוסמטיקה, והוא מזרז עוד יותר את ההגעה לתוצאות באקנה, והוא מתאים לכל סוגי האקנה, כולל אקנה קשה ומאוד דלקתי. רונית, מה תגידי לנערים ונערות, שלפעמים נראה לי גם האימהות, שמעדיפים להמתין שהאקנה תעבור לאחר גיל ההתבגרות? אני אגיד, או אני אזכיר יותר נכון, שזה מאוד קשה להיות עם אקנה. אני גם מניסיון יודעת את זה, 11 שנים של אקנה קשה. זה פוגע בביטחון העצמי ובהערכה עצמית ובמצב רוח, ואת יודעת, זה גיל שבו בונים נבנה הביטחון העצמי והביטחון החברתי. ודווקא אז באים אלינו החדשקונים. כן. והוא לא בהכרח עובר, העניין הוא שהאקנה לא בהכרח עובר אחרי גיל ההתבגרות. שנים, וגם אקנה של הגיל המון המבוגר. חיילים אנחנו רואים, והמון בני 20 פלוס, ויש אותו גם ב-30 פלוס וגם ב-40 פלוס, ויש התפרצויות אקנה בהיריון. הורמונליות, ברור. ואקנה שלא טופל בזמן או לא טופל נכון, משאיר צלקות. וצלקות בינוניות עד קשות זה לחיים. אין לנו היום פתרון יעיל לצלקות קשות. אז בוא, כן, בכל זאת ניגע, אם בכל זאת עובר אקנה ומשאיר לנו צלקות בפנים, כתמים, פיגמנטציה, איך אפשר לטפל בכל השרידים האלה? אוקיי, אז באמת אחרי האקנה הפנים יכולות לראות כמו אחרי מלחמה. זה סימנים אדומים וחטטים וצלקות בכל מיני עומקים ופיגמנטציה. נדבר רגע על סימנים אדומים. סימנים אדומים הם דוהים עם הזמן, זה לוקח כמה חודשים. אפשר לזרז את תהליך הדהייה הזה עם מוצרים מקצועיים שמכילים 10% ומעלה חומצות אלפא או אלפא ובטא הידרוקסי לשימוש יומיומי. נדבר על צלקות, אז בצלקות צריכים מוצרים אפילו עוד יותר חזקים, עם חומצות הידרוקסי יותר חזקות ורטינול בפנים. יש גם פילינגים רפואיים וקוסמטיים לטיפול בצלקות, ויש טיפול מאוד יעיל לצלקות שנקרא מייקרו-נידלינג או מיקרו-נידלינג, שהוא מבוסס על מכשיר עם מחטים קטנטנות כאלה זהירות, שעושות דקירות קטנטנות, נשמע כואב, אבל מהלחשים, אז זה לא באמת כואב. והטיפול הזה מעודד את העור להתחדש ולהיבנות בצורה יותר תקינה ועבה ואסתטית. זה למעשה טיפול שעושים לא רק לצלקות אקנה, עושים אותו בכלל לאנטי-אייג'ינג, לחידוש העור, לנקבוביות פעורות, כל מיני בעיות של טקסטורה. רונית שגב, שהמדע פוגש את האור, הכל הופך להיות הרבה יותר ברור. תודה רבה ששיתפת אותנו בחידושים. באהבה. תודה רבה.